שלום לכם צופים יקרים, אנחנו שוב פעם בתוכנית בלהתענג לאהבתך, מארחים שוב פעם את הרב רן ובר, מחבר הספרים להיות בשמחה, סוד הנקודה הטובה, איך להיות בחיים משמחים ומאושרים. האם באמת נגזר עלינו השמחה קודם שנולדנו? אחד מצליח, אחד לא מצליח, אחד יש כסף, השני מאושר, השני יותר נוטה לדיכאונות. האם זה משהו שאני יכול לשנות או שזה משהו שנגזר עליי? שלום רן. שלום שלום, אני שמח להיות פה. לגבי השמחה, צריך קודם כל להבין שכל אחד, השמחה שלו היא שמחה מאוד אישית. מה הכוונה? יכול להיות אחד שהטבע שלו זה שהשמחה שלו פורצת החוצה. הוא הולך במסדרונות הכולל או במסדרונות העבודה והוא שמח והוא מחזק אנשים. ושני יושב בצד והשמחה שלו היא הרבה יותר פנימית. אז הדבר הראשון שחשוב לדעת בקשר לשמחה זה שאין מה להשוות אותי לאף אחד אחר. אם אני רוצה להוסיף שמחה בחיים שלי, אני צריך לראות מהי שמחה עבורי. אז השאלה הראשונה שאני מציע לכל אחד ואחד לשאול את עצמו זה מהי שמחה עבורי? איך נראית השמחה שלכם? זו השאלה הראשונה. הדבר השני שצריך להבין זה שזה אומנם נכון שבנפש יש הבדלים מאוד מאוד גדולים, יש אנשים ששמחים יותר באופן טבעי ויש אנשים שהשמחה יותר קשה להם, אבל חשוב לדעת שלכל אחד ואחד מאיתנו יש את האפשרות להוסיף שמחה בחיים, ולא רק שמחה, המון שמחה. זאת אומרת, אם אתם מגדירים את זה כ-12% שמחה, אז אתם נגיע ל-40, 60, 70 אחוז שמחה. אם אתם מגדירים את עצמכם כ-50 אחוז שמחה, יכול להיות שתגיעו 90 אחוז שמחה. אבל כל טיפת שמחה בחיים שלכם, היא משנה את החיים לגמרי. היא מוסיפה לכם כוחות, היא מוסיפה לכם מוטיבציה. וזה דבר ששווה לעבוד עליו ואפשר לעבוד עליו. והרבה פעמים יצא הרע אומר לבינם, עזוב, תישאר ככה, כמו שאתה. אל תזוז. אל תזיז את הדברים יותר מדי. מה אתה חושב שתתחיל להיות שמח, חשבו שאתה משוגע, חשבו שזה... זאת לא האמת. להפך, הרבה אנשים יבואו ויגידו, תגיד, מה קרה לך? איך אתה כזה שמח? אפילו יכול להיות שבאדם שיעקוץ אותך בהתחלה, כי כזה, אנחנו נמצאים במדינה שיש בה, זה יכול גם קנאה, ויכול גם ציניות כזאת, שכאילו הגנה כזאת, ואז אחר כך יבוא, תגיד, אבל איך אתה כזה שמח? כן, מה לקרה? אני גם רוצה להיות ככה. וזה דבר שצריך לדעת, ששמחה, יש משהו שקצת עצוב שקורה בעולם, אבל השמחה, היא דבר שמחה חברתית, אנחנו לצערנו הרבה פעמים מדכאים אותה. אתם מכירים את זה, בא מישהו שמח, אומרים לו, מה אתה כזה שמח? יש איזה משהו למשוך את האחר למטה. פוטינג דאון. כן, ממש. ואנחנו צריכים ללמוד איך להתעלם מזה, איך להגיד, אוקיי, בסדר גמור, זה העניין שלו, אני רוצה להוסיף שמחה בחיים שלי. אני רוצה, והשמחה שתוסיפו בחיים שלכם, בעזרת השם, היא משפיעה לא רק עליכם. צריך להבין ששמחה זה לא משהו אישי. אני עכשיו שמח וכולם יהיו מסכנים מסביב. אלא שמחה זה דבר שמקרין לסביבה, דבר שמוסיף לסביבה, דבר שמגדל את כולם. נכון. יש דבר שנקרא שאדם לא יהיה בור ברשות הרבים. כן. אדם צריך להסתכל גם שאם אתה לא שמח, אתה בעצם פוגע גם בשני, זה יכול אפילו גם לזלזל בו. עד כדי כך. נכון. הרמב"ם אומר שהאושר לא נמצא בחוץ, אלא האושר נמצא בתוך הנפש פנימה. אז איך אני באמת שמח בעצם מהותי, מהנקודה הפנימית, ולא בתוך דברים חיצוניים, ברכב יוקרה, דירה, וילה מול הים, כל מיני דברים. אז קודם כל, באמת לנקודה שאמרת על הבור ברשות הרבים, אני אתייחס לזה הרגע, יש סיפור מפורסם, הרבי ישראל מסלנט, שבחודש אלול הוא הלך ברחוב, והוא פגש חבר שלו. הוא רואה את החבר שלו ואומר לו שלום, והחבר כזה בזה, אומר לו שלום ליחים כזה, מקובץ כולו. אז רבי ישראל מסלנט שואל אותו, מה אני השם שלך יש עבירות? למה אתה לא מדבר איתי? למה אתה לא מחייך אליי? למה אתה לא מאיר לי פנים? וזו נקודה מאוד חשובה להבין שמה שאנחנו עוברים אותו הוא חשוב וצריך לשים לב לרגש שלנו וצריך לפנות לעצמו, באדם צריך לפנות לעצמו זמן של התבודדות ביום, לפגוש את כל מה שיש בתוכו. אבל עכשיו כשאני יוצא ופוגש מישהו אחר, תאיר לו פנים. תצא אפילו מהמקום שלך, תוסיף טוב. יכול להיות שאתה תאיר לו פנים ואז הוא יחייך אליך חזרה ופתאום אתה תצא מהדיכאון שלך, יכול להיות שאתה היית במקום קצת שפוף כזה. ראית את החבר, תוסיף שמחה, תוסיף התגברות, תוסיף תקווה, תאיר לו פנים, תחזק אותו בנקודה שלו, תראה איך זה יכול להשפיע גם עליך. אז זה קודם כל הנקודה של בור ברשות הרבים שאמרת. הנקודה השנייה הייתה איך להתחבר לשמחה פנימית. וזה דבר ממש קריטי, כי אנחנו נמצאים בדור שהתרגלנו כל פעם כשבאדם רוצה שמחה לעשות משהו חיצוני. לשמוע איזה בדיחה, לצרוך איזה ממתק, איזה סרט, איזה... מה? גורמים חיצוניים. כן. כל מיני, כל הזמן דברים חיצוניים, שהדברים החיצוניים האלה ייתנו את השמחה שאני כל כך מחפש. וזה בעצם כמו איזה כלב שרץ מאחורי הזנב של עצמו, ולא מגיע אף פעם לנקודה. המטרה שלנו היא למצוא שמחה בתוכנו. כתוב בתהילים, נתת שמחה בליבי. יש שמחה פנימית. וואו.
והרבה פעמים מה שמפריע לשמחה הזאת זה שאחד, אנחנו לא שמים לב אליה, אנחנו עסוקים בכל מיני דברים חיצוניים, אנחנו לא אומרים לעצמנו, רגע, מה קורה איתי? איפה קצת? האם יש לי שמחה בחיים? קצת שמחה? האם אני יכול למצוא בדל של שמחה במשהו? בטח שאני יכול. אז למה לא מתייחס לזה? כי זה לא חשוב, יותר חשוב הדאגות שלי. לא, לא יותר חשוב הדאגות שלך, יותר חשוב השמחה שלך. אז דבר ראשון, אנחנו לא שמים לב אליה. דבר שני, יש המון עננים שמכסים את השמחה הפנימית. הסרת העננים האלה תעזור לכם למצוא את השמחה הפנימית שלכם. והרבה מהעננים האלה, מסביר רבי נחמן בתורה כ"ד ד' בליקוטי מורן תניאנה, העננים האלה הוא קורא להם מקרי ופגעי הזמן. הוא לא רק שאומר שאנחנו לא בשמחה שם, הוא אומר שאנחנו מושכים את עצמנו לעצבות. אנחנו בעצמנו מושכים את עצמנו לתוך העצבות. איך? בגלל מקרה ופרגי הזמן. הוא עכשיו עקף אותי, התקבלה בעבודה, התקדמה מעליי, אני מזכירה בחירה, והיא עכשיו מינות עליות משהו יותר בכיר ממני. כל מיני דברים שקורים לאדם בחיים, כל מיני דברים חיצוניים שלא קשורים לנפש שלו, משפיעים עלינו מאוד. עכשיו, האם הם לא אמורים להשפיע? בוודאי, אנחנו בני אדם והכל משפיע עלינו. כמה זה קריטי, כמה זה חשוב לנו. וכל אחד יכול לראות בשבת קודש למשל. הרבה פעמים אדם מגיע לשבת עם טרדות, ואז מגיע השבת, מדליקים את הנרות, חוזרים בית הכנסת, שלום עליכם. פתאום הוא לא זוכר, הוא לא מתעסק בכל ההתעסקות הזו של היום יום, הוא לא מתעסק, המכרז זכיתי בו, לא זכיתי בו. ואם אנחנו מתעסקים, לראות איך אני מפנה את זה ממוחי, חוזר לשמחה של השבת, חוזר לרגע הזה. יש כל כך הרבה טוב, כל כך הרבה שמחה בתוכנו, אנחנו רק צריכים להסיר את המונעים. המונעים זה כל המחשבות שמטשטשות אותנו ובלבלות אותנו, זה סוג אחד שמונעים כפי שסיפרתי, וגם עצם זה שאני לא מודע לשמחה שלי ואני לא שמה עליה דגש, אני אומר, מה זה טיפת שמחה מול ים של עצבות? לא, הטיפה הזאת היא האמת. החדווה, החדווה היא הקשר העמוק עם הקדוש ברוך הוא, שבו הוא המקור של החדווה, הוא המקור של השמחה, הוא המקור של הססון. ויש סיפור בזוהר הקדוש, שדוד המלך, הוא הלך אחרי החטא, והוא שמח, ושואלים, מה אתה שמח? איך אתה שמח אחרי מה שעשית? שזו שאלה שיצרה שואל אותנו כל הזמן. איך אתה שמח? נגיד בינם היה אמור ללמוד שני דפי גמרא, היום למד אחד. מה אתה מחייך? למדת חצי ממה שהיית אמור ללמוד. או שלא למד בכלל, למד כמה שורות, לא יודע מה. איך אתה שמח בכלל? אתה רצית לקום בנץ וקמת ב-12, לא יודע מה קרה לך. לא אתה, אותו אחד, כן. איך אתה שמח? אומר לנו דוד המלך, אנא בתך דמלכה. אני צריך לשמח את המלכה, את השכינה הקדושה. משהו עקד עם מיכל, שמע שמיכל ביס. לא, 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 לא חושב שבקטע הזה. אנא בתך דמלכה, אני צריך כל הזמן לשמח את השכינה הקדושה. אני כמו שאתה אמרת, לא... נחזור שנייה לקטע האחרון שבום. כן, אז דוד המלך מלמד אותנו, אנא בתך דמלכה, אני הבדחן של המלך, של המלכה, של השכינה הקדושה, אני פה לא בשביל עצמי, בשביל מה שאני מרגיש עכשיו, אני פה עכשיו להוסיף שמחה בעולם, אני עכשיו להוסיף טוב בעולם, אני לא צריך לתת לירידה שלי להרוס לי את השמחה, נכון? אם עשיתי משהו שהוא לא בסדר, אני אעשה עליו תשובה. אם פגעתי באיזה חבר, אני אבוא לחבר הזה, אני אגיד לו, תשמע, אני מצטער, פגעתי לך בצורה הזאת והזאת, אני לא אמור להסתובב כל היום עם עצבות, עם הרע שחורה, עם התכנסות פנימה, עם אל דברו איתי עכשיו, אני מסכן. זה הרבה פעמים מגיע מקורבנות. זה הרבה פעמים מגיע מניסיון לקבלת תשומת לב מהשני בצורה לא ראויה. במקום לבוא ולהגיד לו, אחי, אני צריך לדבר איתך, אני צריך כמה דקות מהזמן שלך, יושב עליי משהו. במקום זה אני בא, הוא בא החבר של ילדי ואני אומר לו, הוא אומר לי, מה אני אומר לו? אל תשאל על הפנים, אני גמור. מה, באמת אתה כזה זה? כן, לא, לא משנה, לא משנה. הדבר הזה, השקיעה הזאת, היא הרבה פעמים רצון לקבל תשומת לב מהשני בצורה לא אמיתית, לא נכונה ולא מבוגרת. עדיף לבוא ולהגיד, בוא נעשה שיחת חברים, בוא נדבר מלב אל לב, הולך להתבודד ולשתף את זה את הקדוש ברוך הוא. רן, למה באמת כל כך קשה לנו לראות את הטוב שבאנו ובסובבים אותנו, ואנחנו תמיד מסתכלים על הכוס הריקה? אז זה באמת, יש לי בספר סוד הנקודה הטובה, אני מביא את הנקודה הזאת שהיא כל כך מפורסמת ומוכרת בתורה של רבי נחמן, שתורת הזמרה, ריש פי בית, לראות את הטוב, למצוא את הטוב בתוכנו, את הטוב באחר. כמה זה קשה? הסיבה הראשונה היא שאנחנו כביכול מתוכנתים הפוך. דמיינו לכם, בן אדם הולך ביער אפל, הוא רואה, או כמעט אפל, הוא רואה כל מיני פרחים, אבל גם הוא רואה את העיניים של איזה טיגריס, איזה עורב שמסתכל עליו. המערכת הטבעית האוטומטית של הגוף היא כל הזמן מנסה למצוא את הבעיות כדי לשרוד. אבל זה לא הטבע האמיתי של הנשמה שלנו, זה רק הטבע השטחי של הגוף, של מה שנקרא בחבד הנפש הבהמית, של החלקים החיצוניים, האגו הנפרד, שכל הזמן מנסה לראות איך לשרוד בחיים.
אבל באמת, הישרדות האמיתית היא להתחבר לטוב, היא לגלות את הטוב שבתוכי, לגלות את הנשמה שבתוכי, לגלות את, את הנשמה, ש, את, את החלק האלוקי שימצא בכל אחד מאיתנו, אם זה ילד, אם זה אשתך, בעלך, אם זה חבר לעבודה, גם אם ההתנהגות שלו היא לא מושלמת, בלשון המתה, יש שם מעט טוב. ורבי נחמן מלמד אותנו שעל ידי התמקדות במעט הטוב הזה, אני מגדיל את הטוב, אני משנה את המציאות. כיהודים, התפקיד שלנו בעולם הוא לא תפקיד סביל. יש אומות העולם, עולם כמנהגו נוהג, אנחנו באנו לפה לשפר את העולם, שהוא יצא קצת יותר טוב ממה שכשהגענו. לא מצד אגו, לא מצד אני, כוכי ועוצים עדי, ממש לא. על ידי ראיית הטוב של השני, על ידי חיזוק השני, על ידי בניית השני, אני בכלל לא בונה את עצמי פה. אני, כל מה שאני מתעסק בו, זה איך למצוא טוב באחר, וגם כמובן, איך למצוא טוב בעצמי. זה, מה... זה הולך, זה כן. תגיד, מה ההבדל בין שמחה חיצונית שאדם נהנה מרכב, מדירה, מכל דבר אחר, לבין שמחה שהיא בעצם, בעצם המהות שלנו, בעצם הנשמה שלנו? אז קודם כל, אני לא אומר שלא צריך לסמוך משום, כן, לאדם קווה עכשיו שוקולד וטעים לו, לא. צריך לסמוך, ברוך השם. רק מה? הרדיפה אחרי התענוגות החיצוניים, הרדיפה אחרי שמחה חיצונית, מחלה את כוחות נפשנו. וכשאנחנו לא מקבלים אותה, אנחנו חווים עצב. זה דבר ראשון. דבר שני, יש הרבה מחקרים שעוסקים בחומר שמופרש במוח שנקרא דופמין, שהוא קשור להתמכרויות, שמראים בצורה מאוד מאוד ברורה. ככל שאני צורך חומרים חיצוניים, לא משנה מה הם, כדי להביא לי את השמחה, כדי להביא את התענוג, כדי להביא את תחושת החיבור, אני אצטרך יותר להגדיל מינונים, לחוויות יותר אקסטרים. אתם רואים, אנשים שעושים כל מיני דברים, לאט לאט שום דבר לא מספיק להם, צריכים משהו עוד יותר קיצוני, ועוד יותר קיצוני, ועוד יותר כמויות. למה? כי אני לא מוצא את החיבור הפנימי. החיבור הפנימי זה חיבור לשפע של שמחה, שפע של טוב אינסופי שימצא בתוכנו. במקום להשקיע את כל הזמן שלי ברדיפה חיצונית, בנקודות חיצוניות, אני רוצה לעצור שנייה ולהתחבר לשמחה הפנימית. זה לא שפסול לקבל דברים מבחוץ, אבל עוד פעם, אני צריך להבין מה העיקר ומה התפל. אם אני בונה חיים שלמים רק על תענוגות חיצוניות, רק על שמחה חיצונית, למשל, אוטו. באדם קונה אוטו, השקיע בו מאות אלפי שקלים, שכן שלו הגיע עם אוטו פי שתיים יותר טוב, מה קורה לו באותו רגע? פח, הלב שלו נופל. 300,000 שקל הוצאת. כן, אבל הוא 500. בסדר, מה הקשר? אבל עובדה שזה מפיל לו את הלב, אז עכשיו הוא צריך להתחיל לאסוף כסף. הוא אומר לי, אשתו, אני מוכר את האוטו. למה אתה מוכר את האוטו? כי אני עכשיו אקבל עליה במשרד, ואני הולך לקנות, אני הולך לקחת בתשלומים ובליסינג ובזה. וזה אינסופי. הרדיפה החיצונית היא רדיפה אינסופית. זה אחד ההבדלים הגדולים בין לקבל שמחה מבחוץ לבין שמחה מבפנים. איך אנחנו באמת מקשרים את השמחה לנקודה הפנימית שלנו? אז באמת, ככל שאני מוצא את הטוב שבתוכי, ככל שאני מוצא את הנקודה הטובה, אני כבר יכול לשמוח ולהודות על זה. החיבור פנימה, החיבור שלנו לעצמנו, למהות הפנימית שלנו, הוא חיבור שכולו מלא שמחה וחדווה. זה לא אותה שמחה שאני, עוד פעם, נגיד באותו אוטו שקניתי. זה שמחה שהיא יותר ארוכת טווח, יותר נבנית. זה לא משהו של פיק כזה מהיר, וזה גם דבר שמאוד מאוד חשוב לנו. כי ככל שאנחנו בחיים, שוב, אנשים שמתעסקים בהתמכרויות, מכירים את זה מאוד טוב, ככל שאני מנסה לקבל איזושהי שמחה, איזה תענוג מאוד קצר טווח ומאוד מאוד אינטנסיבי, ככה ההתמכרות שלי תגבר. ככל שאני מוצא מה משמח אותי לאורך זמן, מה בונה, זה כמו למשל לימוד גמרא, אנשים הרבה פעמים מתחילים ללמוד גמרא ומאוד קשה להם. ואחר כך הם מתחילים להיכנס לתוך הגמרא, להיכנס לתוך הסוגיות, ואומרים לך, וואי, אני מה זה שמח, אני, כיף לי בלימוד. זה לא אותו כיף כמו של הקניית מכונים בחצי מיליון שקל באותו רגע, כי הוא לא כיף של שנייה אחת, הוא איזשהו כיף ארוך טווח, שמחה פנימית ארוך טווח. אני רוצה לגלות את המשאבים שבתוכי, לגלות את השמחה הפנימית שבתוכי, והיא קשורה מאוד לגלות את הנקודה הטובה שלי, שהיא בעצם חיבור לאלוקות. רבי נתן כותב במפורש, שהנקודה הטובה שאנחנו מוצאים בתוכנו היא אלוקות ממש. אתה כתבת בספר שלך, שבעצם האוצר נמצא אצלנו, יש סיפור עם רבי נחמן, שאדם מחפש אוצר באיזה מקום, נכון. ובעצם הוא מגלה שהאוצר נמצא אצלו. נכון. אז בעצם האוצר נמצא בעצם אצלנו, שבנקודות הטובות שלנו יש תורת הזמרה, יש את המילי דשטוטה, יש את נושא התבודדות. תן לנו איזה כמה צופים לסיום, כמה עצות, איך באמת אפשר לעשות, מה אפשר לעשות בעצם כדי להיות מאושר, כן. ולהיות שמח כאן ועכשיו. נפלא. אז קודם כל, מילי דשטוטה זה דבר שרבי נחמן דיבר עליו כדבר מאוד קריטי, וזה דבר שיכול להישמע, למי שלא מכיר את זה, יכול להישמע כזה קצת זה, אבל זה עובד. ואם אנחנו, חשוב לנו השמחה, אז אנחנו צריכים להבין שגם אם זה נראה לכם קצת מוזר ומשונה,
אז תראו, תבדקו את זה בתוך החיים שלכם. מילי דשטוטה זה מילים ששטויות בעצם. זה לעשות כל מיני דברים מוזרים כאלה. מול המראה, לקום בבוקר, לחייך, לצחוק, לקפוץ, לעשות דברים שונים ומשונים. זה לא דבר שטחי כמו שזה נשמע לכם עכשיו. קודם כל תנסו את זה, ותראו מה יקרה לכם. אתם ישר תחייכו, ישר תצחקו. אנחנו לא לוקחים אחריות. לא לוקחים אחריות, תנסו בעצמכם, תראו מה זה עושה לכם. אבל זה הרבה יותר עמוק מזה. מה שקורה זה שרוב היום אנחנו מסתובבים בחיים עם דפוסים, דפוסי חשיבה ודפוסי התנהגות מקובעים. תבניות, כן. תבניות. כשהיינו ילדים, הסתכלנו על אנשים מבוגרים, איך נראה בן מבוגר? חמור סבר כזה, קצת סובל, ואנחנו מעתיקים את זה ואנחנו חיים את זה. עכשיו, בסדר גמור, אתה עכשיו מנהל בנק, אתה מגיע לבנק שלך, אתה באדם, או שאתה רב בכולל, בסדר, אתה צריך להיות מכובד, צריך להיות... אבל, אם אין לי מקום של קצת... קצת השתוללות, קצת יציאה, קצת שבירת המסגרת. מחזור ליד הפנימי. בדיוק, להתחבר לכוחות. לאינסוף. יש מעיין אינסופי בתוכנו של חיות. והחיות הזאת, אנחנו הרבה מהזמן מקפיאים אותה, סוגרים אותה. זה בסדר גמור, שוב, אם זה התפקיד שלך, עכשיו מישהו בא אליי פעם, זה מישהו שמפקד בכיר בחיל אוויר, בוודאי שהוא לא יבוא לטייסים שהוא מפקד עליהם ויגיד להם, בוקר טוב, וזה בוודאי לא יקרה. שבירת דיסטנס. מצד שני, הוא אמר לי, אני מגיע הביתה ואני עדיין אותו דבר. אני בא ככה. שלום ילדים. מה נשמע? זה בוודאי לא טוב, לא לו ולא לילדים שלו. ואז הוא למד איך לצאת מזה. אז מי לדשטוטה, לעשות שטויות מול המראה, אולי עם איזה חבר או חברה טובים שלכם, או בהתבודדות ביער, זה דבר נפלא וחשוב. זה דבר ראשון. דבר שני, לחפש את הטוב. לחפש את הטוב ולהודות על הטוב. תראו איך זה משנה לכם את מצב הרוח. להודות, לחזק מישהו אחר. תדעו לכם שאחד העצות שרבי נחמן אומר, גם אם אתה בירידה, גם אם אתה לא מרגיש משהו, ואתה מוצא טוב בבן אדם השני ואתה מחזק מישהו אחר, תראה מה זה יעשה לך. עצם זה שאני יוצא מעצמי, זה דבר שבחב"ד הרבה מדברים עליו גם, היציאה מעצמנו, מהאני המקובץ הזה של אני ככה ואני צריך להצליח וזה, תפרגן למישהו אחר, תעזור למישהו אחר. אתה עוזר למישהו אחר, אתה יוצא מעצמך, בין אם זה בצדקה. צדקה למשל זה דבר מאוד משמח, יש לי חבר שזכה להרוויח הרבה מאוד כסף, והוא היה נותן המון צדקות. ואמרתי לו משהו עם צדקה, הוא אומר לי, חכה חכה, אם יהיה לך יותר כסף, תראה מה זה, ואז פתאום הגיע לי איזשהו סכום של כסף, נתתי צדקה באמת, ואמרתי לו, וואי, באמת זה כיף, יש משהו כיפי. וואו. בנתינה, ביציאה, זה לא רק הכסף עצמו, תשכחו רגע מהכסף, היציאה מעצמך. איך אני יוצא מעצמי, מפרגן למישהו אחר, בא אליי מישהו שקשה לו משהו, ואני בכלל ממהר לעבודה עכשיו, ממהר לכולל, אני מקשיב לו שנייה, אני נותן לו תשומת לב, אני נמצא איתו, פתאום זה מעורר שמחה בתוכי. תבדקו את זה, תראו שזה עובד. זאת אומרת, כשאדם יוצא מעצמו והוא חושב על השני, פחות עסוק בבעיות שלו. נכון. הוא גם נדבק בשורש, פה שורש וענף, ואתה בעצם מדמה לקדוש ברוך הוא שמה הוא נותן, אף גם אתה נותן, ואז אתה סוג שכביכול נדבק בקדוש ברוך הוא, ולכן אתה מרגיש את ה... נכון מאוד, בדיוק. סבירים בתורת בעל הסולם. תודה לך, רן ובר, מחבר הספרים להיות בשמחה, סוד הנקודה הטובה. מי שרוצה להזמין את הספרים של רן יכול לפנות אלינו. שמחתם שהיינו פה איתנו היום, וניפגש בפגישה הבאה. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם.